תפארת ישראל, פרק ו', תנן בפרק אין עומדים, נכון? אם כן, הנושא של הפרק שלנו הוא טעמי מצוות. ולא רק הפרק שלנו, אלא פרק ו' ז' ח', שלושה פרקים. ובפרק ט' הוא יחזור לשאלות ששאל בהתחלת הפרק שלנו, שאלת הפילוסופים, למה המצוות הן מעשיות, גשמיות, ולא רוחניות, מופשטות. תנן בפרק אין עומדים. וכן, אנחנו פה נכנסים לעומק הסוגיה הזאת, מה הם טעמי המצוות. האומר על כאן ציפור, יגיעו רחמך ועל הטוב ייזכר שמך, מודים מודים משתקים אותו עד כאן. מצוות שילוח הקן, זה בגלל שהשם ריחם על הציפור. מסכנה האם, גם לוקחים את ילדיה וגם הורגים אותה. אז אם כבר אתה לוקח את ילדיה, לפחות תרחם עליה ואל תהרוג אותה. מי שאומר את זה משתקים אותו. זה לא נכון. כאילו שלילת המצוות. אומרת הגמרא, כמר בגמרא. רש"י מסביר שם בגמרא. אנשים שהיו מראים עצמם כמתכוונים להעמיק בלשון תחנונים ואומרים רחום וחנון אתה, על כאן ציפור יגיעו רחמך שאמרת לשלח את האם, אז חוס ורחם עליהם. זאת אומרת תפילה עמוקה, עמוקה מעומק הלב, עומק הראש, משתקים אותו. וכמר בגמרא בשלמה, מודים מודים, מחזק יש שתי רשויות. כאילו יש שני אלוהים, מודים מודים. לא נכון, הוא אומר לקדוש ברוך הוא מודים מודים. מאיך זה נראה? הרי אנחנו יודעים שהייתה דת כזאת של שתי רשויות. מוזכר במסכת סנהדרין, סוף פרק א', אלוהים טוב, אלוהים רע. אצל הנוצרים, האל, שטן. אבל גם אנחנו אומרים שטן, לא? אנחנו אומרים ה-שטן. שטן זה מישהו. השטן זה משהו. יש הבדל גדול בין מישהו ומשהו. אתה מישהו, אתה מישהו, השולחן זה משהו. אין לו אישיות. העת זה משהו. אני עושה ממנו מה שאני רוצה. והשטן, רואים בספר איוב בהתחלה, בא להתייצב עם המלאכים ומקבל פקודות מהקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז הייתה דת כזאת, גם בירמיה, וישעיהו ממה, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. זה
דת השניות בפרס, יש אלוהים שעושה טוב, יש שעושה רע, יש שעושה חושר, לא, לא. אני רוצה אומר, עושה שלום, חצי שלום, רע. הוא בורא רע, בורא רע. בתפילה, לשנמה עליה, בורא את הכל, כל הכוונה, שלום ולא שלום. זו הייתה דת שניות. הנצרות, דת שניות. יכול להיות גם דת שניות, האל, ואתה כפוף לריבונו של עולם, אז ככה הוא כאן, אני כפוף לחוקי הטבע, אז אני לא אחראי כל מה שאני עושה. אבל הטוב ייזכר שמך, אני נני, אני מבין למה לא. דמשמע על הטובה ולא על הרע. תודה רבה על הדברים הטובים, לא על הדברים הרעים. מה זה לא על הדברים הרעים? כמה דברים הרעים? השם עושה. למה? אני לא יודע למה. אבל הוא עושה. הנה. הוא תנן, חייב אדם לברר לרע, כשם שברר לטובה. הטובה, טוב אמיתי, ועל הרע, לא נוסח השטחי, אין רע, הכל טוב. אם הכל טוב, למה יש שתי ברכות? אם הכל טוב, למה אתה הולך לרופא? אם הכל טוב, נפל לך ארון על הרגל, תשאיר. לא, אמרנו הכל טוב. אמרנו הכל לטובה. יוצא מזה טוב. איזה טוב? אני לא יודע. אני מאמין בשם, הטוב ומיטיב, ברוך דיין האמת. ואתה רוצה לברך רק על הטוב. כמו אנשים מפונקים, מלא טענות על הקדוש ברוך הוא, איפה ריבונו של עולם? למה היה פיגוע טרור? יירגע, יירגע, יירגע. אתה עוד לא בעל הבית על המציאות, ואל תתחיל לזה. למה הקדוש ברוך הוא עושה דברים רעים? יש טוב. הבנו. זה דברים פשוטים. אלא על כאן ציפור יגיעו רחמך. מה איתה? מה לא? מה רע הוא אמר? כשהוא אומר על כאן ציפור יגיעו רחמך, שהשם מברך על הציפור, מרחם על הציפור, ורחם אבל כל מעשיו, כתיב. פליגי בה, תרי אמוראי במערבה. מחלוקת בין שני אמוראים במערבה. מערבה זה ארץ ישראל. תלמוד בבלי, בבבל, בבל מזרחה של ארץ ישראל. מערבה, ארץ ישראל. רבי יוסי בר אבין, רבי יוסי בר זווית, אחד אמר מזה שמטיל קינה במעשה בראשית. למה השם מרחם על הציפור ולא מרחם על אחרים? למה יש שילוח הקן בציפור ולא בכבש ולא בעגל ולא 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 ולא? אתה עושה, שהקדוש ברוך הוא עושה עוול לפי הפירוש שלך. מה? יש אותו ואת בנו. יש אותו ואת בנו, אז גם על זה הוא ידבר בהמשך. אבל זה דומה. אבל למה לא אותו דבר? למה לא שילוח? כי לבהמה כואב שאתה מטפל, הורג או לא יודע מה, לוקח את הבנים. הבהמה יש לה חוש אמהי, ואז זה דומה אותו בית בנו, הרקת את הבנים, עכשיו אתה הורג אותו, עוד כן, אבל השילוח הכן, לא, לבהמות יש רגש אמהי, וזה מה שעושה גם את ההישרדות של המין, כי האם מוסרת את הנפש בשביל הצאצא. ואחד אמר, מפני שעושה מידותיו רחמים ואינם אלא גזירות. זה הנושא שלנו. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עשה מצוות שילוח הקן כי
הוא מרחם? לא! אלא כי הוא גזר. למה הוא גזר? הוא גזר כי הוא גזר. נקודה. אתה לא יודע למה הוא גזר. הוא גזר. אל תתחיל לחפש טעמים. אתה עבד, האדון אומר, תעשה זה, למה? בוא הנה, למה? בוא הנה. תן לך פקודה, תעשה. אתה עבד. אתה צריך הסברים? למה להביא מים? כי רוצים לשתות. תשתו יותר מאוחר. בוא הנה, בוא הנה. עבדים, רש"י אומר שם. שעושה מידותיו, מצוותיו, והוא לא לרחמים עשה, אלא לטיל על ישראל חוקי גזרותיו, להודיע שהם עבדיו ושומרים מצוותיו וגזרות חוקותיו, אף בדברים שיש לשטן ולעקום להשיב עליהם ולומר מה הצורך במצווה זו. יש מצוות הגיוניות, לא תגנוב, לא תרצח, הבנו, אבל מה זה כאן ציפור, אין לזה שום משמעות למהות, בשר וחלב ושטנז, והשטן אומר למה, זה היצר הרע, והגויים אומרים למה, השם גזר, נקודה. ואם כן, מכאן יסוד שיטת המהר"ל, שטעמי המצוות זה רצון השם. נקודה. אבל הרמב״ם אומר את המצוות ומה זה 14 פרקים, מה זה חולק עליו? אבל הרמב״ם את המצוות, מה זה חולק עליו? מה הוא חולק על הרמב״ם? הוא חולק על הרמב״ם, הגמרא חולק על הרמב״ם, והרמב״ם לא למד את הגמרא. הוא למד את הגמרא, אז מה הוא יגיד? הרמב״ם יגיד דבר כזה, הרי הגמרא הזאת זה משנה, והוא פוסק את המשנה הזאת מלכות תפילה. הרמב״ם אומר אסור לומר בתפילה, אבל כאן סיפור יגיעו הרבה. אבל במורה נבוכים הוא אומר זה רחמים. סתירה ברמב״ם. בישיבות זה המזון הרגיל, סתירות ברמב״ם. יש עוד מזון, אבל זה המנה העיקרית, עיקר הקלוריות, סתירות ברמב״ם. משנה תורה הוא אומר אסור לומר על כאן סברך, ובמשנה תורה ובמורה נבוכים הוא אומר על כאן ציפור יהיו רחמיו זה רחם. תירוץ. זה הלכות תפילה, זה הלכות לימוד. הלכות תפילה, הלכות לימוד, הם לא זהות, וזה לא אותו עולם נפשי, תפילה ולימוד. גם 18 בעמידה, ללמוד תורה אפשר בישיבה. אתה לא להגזים, להישפך על הכיסא, אבל זה לא אותם הלכות, זה לא אותו ראש. בגמרא, בלימוד תורה, מקשים ותחצים, מתווכחים בכל ובזה, בכל הכיוונים. ככה זה לימוד תורה. תפילה זה לא ככה. לא מתווכחים בכל הכיוונים, מתכננים לשם, ברוך אתה השם, אלוקינו ואלוקי אבותינו. למה אלוקינו ואלוקי אבותינו? אבל לא אלוקי אבותינו ואחר כך אלוקינו. מה? מה זה אלוקי אברהם ויצחק ויעקב? אחרי זה אלוקים אחד, מה יש? שהאלוהים? תפסיק, תהיה רגע. תגיד מה שכתוב בתפילה, בדבקות, וזה לא. מה זה מה? כל השאלות ששאלתי זה לא בסדר? זה בסדר גמור, בלימוד,
לא בתפילה. זה עולם אחר. ורשי דייק, כי בגמרא שכתוב אומר על גן סיפור יגידו רחמך, רשי הוסיף מילה אחת, בתפילתו. באמת למה יש הבדל בתורה ובתפילה, בלימוד ובתפילה? בלימוד אומרים סברות, ואם היא לא נכונה, אז מה אם היא לא נכונה? אבא אמינה בגמרא, נתרתה, תגזור עם מספרת. לא, למה אבא אמינה זה לימוד תורה? יש מחלוקות בגמרא, ולו ולו דברי אלוקים בחיים. בסדר, אז יש סברה של אבא, יש סברה, אפילו פה יש שתי סברות. מטיל קינה ועושה מידותה. אין בעיה, אבל בתפילה זה לא כך. אי אפשר לומר, ברוך אתה השם אלוקינו אבותינו. כי אם אלוקינו זה לפני אבותינו, אבל אם לא, על אבותינו אלוקינו. רגע, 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 ככה לא מתפלל. הוודאי שמו, כן, תפילתו, תהילתו. אי אפשר ככה להתפלל. תפילה זה בענווה, בהכנעה, בדבקות אלוקית, ולא מכניסים סברות ופלפולים בתפילה. זה ברגש. אדם הוא יועץ נישואין, יודע הרבה הרבה תיאוריות וספרים, אבל כשהוא נפגש עם אשתו, הוא לא יועץ נישואין. הוא לא... יופי שבאת, אני אוהב אותך. אתה אוהב אותי לפי, הוא אוהב אותה לפי פרויד, או לפי אדלר, או לפי יום, או לפי זה. הוא לא יודע מה זה עובדי עם השטויות של הרעב. זה שטויות, זה מזה אתה מתפרנס. לא, בשביל פרנסה זה בסדר. צריך לעזור לאנשים, לנתח, ולחלץ אותם, אבל הרבה, אבל זה עזור אותי. מאיפה המצאתי את החידוש הזה שיש הבדל בין, זה תירוץ על הרמב״ם, בין התפילה ולימוד, זה מהרב קוק. בכלל, אני לא ממציא שום דבר, אני לא יכול כל דבר שאני אומר לומר מהמקור, כי אני לא זוכר וגם זה מכביד, אבל הודעה כוללת. אני לא ממציא כלום. כל חודש אני ממציא איזה דבר, אז אני אומר, אני אמציא. טוב, אז הוא אומר בהקדמת סידור עולת ראייה, שתפילה זה צריך להיות ברור. לכן הוא דייק את הנוסחאות. אז הוא אומר בעמוד י' הרב ציודה, אומנם כל עיקרו של יסוד זה למעט את המסופקות מתוך ההלכות המצורפות מסדר התפילה. יש, הוא הוסיף הלכות, הכריע את הספקות. יש אומרים לומר, לא לומר, הכריע, הכריע, הכריע. לא לשם הצורך של הקלת הדרך לשימושה למעשי בלבד, הוא בא. יותר קל, כן, לא, כן, לא, מאשר, יש אומרים, יש אומרים, אז אני לא יודע מה לעשות. אלא נמשך מתוך כיוון עצמי, עצמי, השייך למהותי, השייך למהות עניין התפילה. הוא מסכיק לקבוע במרחב שטרה, את הברור ולמעט את המסופק על פי לימוד ארוך שנקבע לנו מפי קודשו של אדונים מורי ורבי הרב זכר צדיק לברכה בחילוקי הגדרים שבין תורה ותפילה, שכן הועיל בער את החילוק. זאת אומרת, זה בשם הרב קוק, שבשבת לגדרי קודשו של הרמב״ם במורה נבוכים בתם מצוות שילוח הכן, שהוא משום צער בעלי חיים, הוא עשה משנה פרק ידי ברכות, שנפסקה להלכה בחיבורו הגדול בהלכות ברכות, האומר, על כאן ציפור יגידו, אחרי מהם משתקים אותו. סתירה.
כי באמת אין המשנה פוסדת כלל בהחלט את נתינת הטעם הזו למצווה, אלא פוסלת היא את הכנסתה לתוך מטבע התפילה. כי הטעם הזה כשהוא לעצמו בוודאי ניתן להמר בתוך הסברה אפשרית, אולי זה, אולי לא, במצוות השם, בפרט כל ריבוי פנייה פניה ובטעמיה של תורה, 70 פנים לתורה, 70 טעמים לתורה, אז גם זה טעם אחד לתורה. וכמו שראה הגאון רבי עקיבא איגר זצ"ל בגיליון הש"ס, שם לזוהר פרשת אמור במדרש רבה תצא, וכמו שיש מקום לכמה סברות ודעות בחקירת הבנתה של תורה, כן יש מקום לדי הזו במעלה דברי המורה נבוכים. כלומר כבר שם בגמרא על כאן ציפור רבי עקיבא עגר מביא מהמדרש ומהזוהר שיש טעמי מצוות, אבל זה בלימוד ולא בתור החלטה שזו טעמה של המצווה, כי מי בא בסוד השם. אבל התפילה אין מקום לסברות ודעות מסופקות ובלתי מוחלטות, וכאין זה העיר גם התוספות יום טוב. כלומר רב ציודה, אני אמרתי בשם הרב ציודה, רב ציודה בשם התוספות יום, בשם הרב קוק, הרב קוק בשם התוספות יום טוב, אלא לוודאיות, לוודאיות המוחלטת המיוחדת הוודאי שמו כן תיעשה. כל זה אמרנו כדי לתרס את הרבה, אבל אחר כך נגיד זה לא הנושא שלנו. עכשיו אנחנו לא לומדים הרמב"ן, אנחנו לא לומדים תפארת ישראל, אבל כדי שלא תהיו בלחץ נפשי שזה גורם משברים פסיכולוגיים, אז אני מראש תרצתי את הרמב"ן. הוא יביא את הרמב"ן ויראה עליו אבני במשרעות. אנחנו כבר הכנו מראש הוא גם מביא את הרמב"ן, גם יורה עליו אבני בליסטרות. בסדר, תירצנו אותם, אבל זה השיטה שלו. למה מקיימים מצוות? כי השם גזר. נביא עוד לפני שיכנס נובי הסוגיה, אסמכתא, שמה שהרמב"ם מביא, בשמונה פרקים, פרק שישי, שלא יאמר אדם יפשי לאכול חזיר, אלא הפשיבי, אלא השם אסר עליי. כלומר, אי אפשר לאכול חזיר, זה מגעיל, זה מלוכלך, זה מחלות, זה צרות, זה אלה לחזיר. לא, אל תגיד, אלא השם בזר. אתה רואה? לא בגלל טעמי מצוות, אלא בגלל שזה רצון השם. אבל זה הרמב"ם מביא. הרמב"ם, זה סתירות ברמב"ם, זה הפרנסה שלנו. כן, מה אתה רוצה? הרבה מסכים שמי שמקיים את המצווה בגלל הטעם זה פחות ממי שמקיים את המצווה כי השם גזר. כי אם אני לא אוכל חזיר כי זה מביא מחלות, אני לא עובד את השם, אני עובד את ההיגיינה, את הבריאות. ואם אני לא אוכל חזיר כי זה מלוכלך, אני לא עובד את השם, אני עובד את הניקיון. גם לעבוד את הניקיון ואת הבריאות זה טוב, אבל זה לא בדרגת הבריאות. תירסנו, עוד סתירה ברמב"ם. אני מקום להגיד שאנחנו יכולים לחפש תמים התאמה מסוימת, אבל לא נוכל להגיע לאמת התאמה האמיתי, ובאמת התאמה האמיתי זה זה מה שהוא אומר. הוא אומר שם בשם הרמב"ם שבהקדמת תורת ראייה שתאמי מצוות הם סברות אפשריות, אבל הוא אומר שם מי בא בסוד השם את הטעם האמיתי אנחנו לא יודעים, ויש שירים פנים לתור טעם האמיתי אנחנו לא יודעים. זה גם הרמב״ם אומר. מה הרמב״ם? דוחה את זה לחלוטין? דוחה לחלוטין. אתה עושה מצוות בשם ציבה נקודה, לא בגלל הטעם. טוב, אנחנו עוד לא קראנו מהר"ן בכלל, רק הבאנו את הגמרא, והביא את הגמרא.
עכשיו מתחילים במאמר. וביור עניין זה, שאין לומר על כאן ציפור יגיעו רחמך, למען דאמר בידי שמטיל קינה מסיבה ראשית, כי יש מחלוק, מטיל קינה או רחמים. אז קודם הוא יסביר לנו מה הסברה של כל צד. ומה אשמע כי המצווה הזאת ציווה השם יברך מצד שום הרחם על כאן ציפור, ובזה עושה חילוק ופיורון בין הנמצאים עד שאין העולם אחד. הוא עושה פירוד בעולם, מה שברא את העולם אחד. אם יש הרבה אלים, כל אל ברא לו איזה משהו, וכל איך משהו יש לו איזה יחס מועדף, אבל השם אחד הוא שמו אחד. אז למה שיהיה זה בין הציוויים שבעלי חיים? אז העולם הוא לא אחד, כי מה ירחם על כאן סיפור ולא ירחם על מינים אחרים? בוודאי אם הם גזרות שגזר בחוכמתו כך, איזה קושיה, כי כך עניין הגזרה שגזר בזה דווקא ולא באחר. כלומר, אתה לא יכול לטעון שזה שהקדוש ברוך הוא ריחם. למה? כי אז אתה מטיל קינה, לא קינה שהציפור העכבר יקנה בציפור, וזה מטיל קינה. הם מבינים, הכבש לא רואה, אלא מטיל קינה, הכוונה אתה עושה עולם לא אחד. ואנחנו אומרים השם אחד בשביל אחד, אז למה שלא יהיה אחדות בעולם? אלא זה עולם על מדי פירוד, ובולו ובולו, וזה לא יכול להיות. לכן אי אפשר לומר על כאן ציבור יגיעו אחריך, כי הוא מתאים כמעט. וכמו שהמינים מחולקים בעצמם, כבש, ציפור, שזה מין זה וזה מין זה, כך יש לומר ממין זה נוהג דבר זה, ממין זה נוהג דבר אחר. למה הוא עשה את הציפור עם כנפיים ולא הכבש עם כנפיים? כי הוא החליט ככה. זה עולם מגוון, אבל זה עולם אחד. אבל והוא גזר שלציפור יהיה כנפיים ולכבש לא יהיה כנפיים, והוא גזר שלציפור שילוח הקן ולכבש אין שילוח הקן. אבל אם אתה אומר אוריכם, למה אוריכם על זה לא יהיה כנפיים? אין סיבה. אלא הוא גזר בחוכמתו כל מיני יצורים, וכל יצור נתן לו משהו. הפיל הוא גדול והעכבר הוא קטן וכן הלאה. כל אחד יש לו מנגנון הישרדות משלו, מעלות משלו, כוחות משלו, כישרונות משלו, ואני לא יודע מה, ינשוף הוא רואה בלילה והוא לא רואה ביום וכן הלאה, וזה רואה ביום ולא רואה בלילה. אז הוא ברא מינים שונים וגם דינים שונים. למה? ככה. אז למה כשלוח הקן פה לא? ככה הוא גזר. אבל אם אתה אומר שזה רחמים, אבל רחמים זה דבר אוניברסלי, אז אין לו רחמים פה? ככה הוא גזר. מה זה ככה הוא גזר? הוא גזר שלא יהיו לו רחמים? אתה לא יכול לומר דבר כזה. אלא קרה הוא החליט. למה הציפור יש לו עיניים פה, אז יש לו זווית 135 מעלות, ולנו יש רק עיניים פה, וזה זה הוצרה. אל תבלבל לנו במוח, יש לך דברים אחרים, מה זה עזור? לא, וזה נוח, ככה אפשר לראות שולחים פה ברחוב כל הכיוונים וחמלים, זה לא
אבל מידת הרחמים, אז אם אתה אומר שהשם הוא גזר, מין כזה, מין כזה, דין כזה, דין כזה, זה צריך לשחוט והדג לא צריך לשחוט, נקודה. וגם הרבה לא צריך לשחוט, נקודה. ובחיה צריך כיסוי דם, ובהמה לא צריך כיסוי דם, או אוף, אוף צריך כיסוי דם, ובהמה לא צריך כיסוי דם. למה? ככה הוא גזר. אבל אם אתה אומר זה רחמים, אבל מידה רחמים כל מעשיו רואים לרחמנות בעניין אחד. רחם אבל כל מעשיו. אז אתה לא יכול לומר אין לו רחמים. ואם כן, למה ריחם על זה דווקא? אתה לא יודע. זה האהבה. השם כרחם אבל על בנים. האהבה, הוא אוהב את כל הבנים שלו אותו דבר. אומנם זה חכם רשג, זה תם ולא זה, אבל הוא אוהב את כולם. וכן הוא הסביר את הסברה הראשונה, שהיא מטיל קינה במעשה בראשית. לכן אסור לך לומר על כאן ציבור לגבי הרבה. אחרת אתה עושה עוול. אתה עושה כאילו ריבונו של עולם, יש לו העדפה, המורה. יש לו העדפה לתלמיד הזה ולא לתלמיד הזה. אז זה פושע המורה הזה. הוא מורה של כל התלמידים, נקודה. מה? נכון, הוא בחר בנו, אבל הוא גזר. לא, זה גזרה. זה לא שהוא אוהב אותנו יותר מאחרים. הוא גזר. אז הוא גזר שהוא אוהב, אבל הוא גזר. זה המהר"ל בנצח ישראל י"א. לא בגלל שאנחנו צדיקים, אלא הוא גזר. ולא שואל שאלות, כמו שהנער שואל, ולמה השם גזר שזה עוד עם ישראל, וזה לא נוח, כל המצוות, ואני אולי שלא שאל אותי, ואני יותר נוח, להיות גוי וזה וזה וזה. לא שואלים אותך. נקודה. הקצין אומר, אתה הולך לשמור פה. למה אני שומר פה חם והוא שומר שם קר? אתה שומר פה, נקודה. ואתה לא שואל שאלות. זה גזר. אומר המערכה. אז הוא גזר שיהיה מישראל. נקודה. זה נכון, כתוב הבוחר ברום ישראל ואהבה, וכן הלאה וכן הלאה. זה גם גזירה. אבל לא בגלל שמגיע לנו. זה באמת מה שהוא גזר. אבל אל תגיד זה רחמים. זה תעשה עוול. אבל רחם אבל כל מעשה. אבל רחם עלינו יותר. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, כי כתוב, ידעתי אתכם בכל משלוחת האדמה, על כן אפקוד בשבט פשעיכם. כלומר, הוא נותן לנו מכות יותר מהגויים. וזה, אין עם שחטף צרות כמו עם ישראל. חטף. כבר לא חוטף. עכשיו אנחנו מחטיפים. כי זה השתנה. כי זה לשם. גיוון, עברור, אבל הוא גזר. הוא גזר שיהיו יותר מצוות, יותר חובות, וכולו. אז כל מה שהוא גזר שהציפור יהיה לו כתפיים, הוא גזר כאן ציפור. הוא גזר שיש לנו יותר מצוות, הוא גזר שיש לנו נצח. ואחרים אליהם נצח. הכל גזרה. זה כשאומרים גזירה, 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 זה נראה כזה שרירותי. מה זה בואו גזירות? בכל המילה גזירה אפשר לומר רצון השם. זה הרצון האלוקי. יש הרצון האלוקי, יש החוכמה האלוקי. הרצון האלוקי הוא מעל החוכמה האלוקי. הרצון האלוקי הוא יונה מדברים של עומקי עומקי עומקי. גם החוכמה זה עומק ומקיר, אבל פחות מהרצון. ולמה דמה?
שעושה מידותיו רחמים ואינם אלא גזרות, פירוש שאין ראוי שיהיו מידות השם מדבר אשר הוא מנהיג עולמו בתמידות לידי רחמים רק בדין ובגזרה. דין וגזרה זה מוחלט, רחמים זה משתנה. תרחם עליי. טוב, טוב, נרחם עליך. אדוני השופט, נכון, אני חייב וזה, אבל זה, טוב, טוב. הנה, הזרה, אל תעשי את זה. רחם. אבל גזרה, זה מוחלט. זה מידת הדין. מה, והקדוש ברוך הוא אין לו מידת הרחמים? יש לו. אבל זה לא עיקר. רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם ממידת הדין, ראה שאינו מתקיים, צירף מידת הרחמים. צירוף באלמה. אבל העיקר זה מידת הדין. ילד יקר, אתה גדול, אתה הולך לעבוד וזה. הלכת לעבוד? לא, אני רעב. טוב, הנה, כך אוכל. אבל זה לא תקין. הדבר הזה. אתה צריך לעבוד. מידת הדין. אבל הרחמנות אין בו מידת אמת. כי מרחם אף שאינו ראו. זה לא אמיתי. אז למה הוא מרחם? בסדר. סבלנות. גם בספר מסילת ישרים, סוף פרק ה'. מה זה מידת הרחמים? זה סותר מידת הדין. בוא נאמר לו, א', מי שמגיע לו עונש, הוא מקבל את העונש. אבל, א', יש לו אפשרות לעשות תשובה. ב', הקדוש ברוך הוא ממתין. ג', הוא עושה לו הנחה. אבל מעריך אב וגבי דילה. אז אי אפשר לבנות על מידת הרחמים. ואם כי הוא ידברך עושה בוודאי רחמים הבריאות, לא שוללים שיש רחמים, רחום וחנון, לא ירח הבאים ורחם חסד ורחמתי את אשר הרחם ורחנותי את אשר הרחום, מהו רחום, אף אתה רחום. לא אמרנו שאין לו רחמים. הנה ורחמתי את אשר הרחם אף על פי שאינו הגון. אז למה הקדוש ברוך הוא עושה דבר למי שלא הגון? סבלנות, סבלנות. ניתן לו עוד צ'אנס וכו' וכו'. לא. חוק ג'וליאנו, נכון זה נקרא? בניו יורק. הנער, גנב וזה. אמר לשופט לך הביתה. אבל הפעם הבאה אתה נכנס לבית הסוהר. אבל זה לא אמת. זה לא אמת. נותן לו צ'אנס. בסדר, לך, לך. זה נקרא חוק ג'וליאני. הוא היה ראש עיריית ניו יורק, משהו כזה. בסדר, לך, לך. מה? העיקר זה גזרה. מצווה אחת, רחמים, זה לא העיקר, זה קצת כזה. קצת, אבל זה קבוע. רחמים זה צירוף לדין. אי אפשר. כי הוא יתברך עושה בוודאי רחמים הבריאות, בכל מקום עיקר המידה שבתמידות הוא מידת הדין שבה מנהיג את עולמו. למשל חוקי הטבע, זה חוקי הטבע. 2 ו-2 זה תמיד 4, וחוק הכבידה תמיד חוק הכבידה. אבל הנה אתמול היה נס וזה נעזור. אתה חולה, לך לרופא. אבל הבדות שלי הייתה לו את המחלה, והוא לך לרופא והוא התרפא. לך לרופא, אל תביא אליי מקרים יוצאי דופן. ולכך תמצא בכל מעשה בראשית שם אלוהים לפי שם רוב בדין ומנהיגו בדין. דין הכוונה מוחלט, אמיתי, מה שצריך להיות. רק ראה הוא התברך שאי אפשר לעולם לעמוד בדין, שיתף עם הדין מידת הרחמים. פרדוקס. האמת זה הדין, אבל העולם לא יתקיים בלי זה. אז איך הוא בנחה העולם שיש לו יכול להתקיים במידת הדין? הוא יתקיים בסוף, הכל יהיה דין. רק בינתיים הוא מתעזר בסבלנות. אתה צריך
אתה רוצה להתפרנס, לך לעבוד, אל תהיה פרזיט. רגע, אתה מדבר ככה לתינוק שנולד אתמול? לא, תינוק שנולד אתמול, תתאזר בסבלנות. אז הוא פרזיט? כן, הוא פרזיט, הוא טפיל, בסדר. סבלנות, הוא ילך, הוא יעבוד. זה זמני, זמני זה לא... זה הקיום בינתיים, בכל זאת. כי העולם הוא עולם בעייתי, הוא גשמי, הוא לא מצליח להחזיק מעמד. אז יש צירוף, יש התחשבות, אבל זה לא עיקר. מכל מקום, הנהגת, העבודה זרה, ותרנית, הוא מביא בורות התורה, בורות התשובה. עבודה זרה, בסדר, בסדר, אתה רוצה זה, מותר, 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 מותר. לא נכון. הוא אומר שהוא ותרן, התוותרו חייו. גבי מעריך אף, סבלנות, וגבי דילה. בסוף הוא גובה. אלא פישהו יושר. ודבר זה ראוי. השם מידת היושר, מידת הדין, מידת האמת, מידת הראוי. הוא אומר, גם סיבה ירחמך, הוא עושה מידותיו שיתברך מנהיג בהן עולמו, חכמים. שהוא מנהיג עולמו בתמידות ברחמים. ודבר זה הוא יציאה מן היושר, מה שאין ראוי. ואז בספר אורות הוא מזכיר שהנצרות בנתה על מידת החסד. האל הוא מלא חסד, כן? אז הוא ביטל כל המצוות. יאללה, תעשה טובה לבן אדם. מה כל המצוות האלה וזה, הטרדה, הטרדה נפשית וזה, תוותר, אוקיי, אני מוותר. ומה עם עולם הבא? יהיה אתגר חינם. יש. אותו האיש סידר. הוא מסר נפשו, סידר, מת. כל אחד יש לו עולם הבא. גם אם אתה עושה עבירות, זה מצוות. אתה עושה מצוות, יש לך תוספת עולם הבא. אבל גם בלי מצוות, עולם הבא. אתה יודע מה? לא רוצה תוספת, אני אעשה פה מה שאני רוצה, וגם על עולם הבא רגיל. הוא מזכיר את זה. בישראל הוא תחילה טוב בהתחלה. הכל מידת החסד. לא נכון. זה מידת הדין. אז הם יודעים, הנוצרים, שהאל זה מידת הדין. כתוב בתורה, מלא, מות יומת, מות יומת, מות יומת, מות יומת. אחרי הם יוסיפו את הבן. הבן ביטל מידת הרחמים, עמדי, סדר מידת הדין, מידת הרחמים. לכן הם אוהבים את הבן, לא את האב. זמני. לפי הקוד, צורך, לפי ההכרח. אז אותו איש, אז הוא, לכן הנוצרים מתפלל, הוא ג'יזוס, ג'יזוס. כי הוא ביטל לו את מידת הדין. אבל אתה נכון, מידת הדין. אין תופת אין, שווה. ובקר. לא נכון מה שהם אומרים. אז ודאי שהקדוש ברוך הוא חסד ורחמים. אבל לא רק. העיקר זה מידת הדין. שולחן ארוך דינים, מלא דינים, הגמרא מלא הדינים, הכל, הכל, הכל. לפנים טוב, נו, לפנים משורת הדין. אבל לפנים משורת הדין זה אומר שיש דין. התורה זה ציווי, מה שראוי. אתה חייב לעשות את זה. אז הנוצרים הם אוהבים את הנביאים, הם לא אוהבים את התורה, כי בתורה כתוב זה מותר, זה אסור, זה מותר, זה אסור, כן, לא מודיעו את יום תורה. והנביאים דרשו משפט, עשו חסד, דברים כלליים. מוסר הנביאים, את התורה הם לא אוהבים, הנביאים הם אוהבים.
אבל הנביאים הם לא מבטלים את התורה. הנביאים הם תלמידי משה רבינו. אחרון הנביאים אומר אחד המלאכים, זכרו תורת משה עבדי. אנחנו באנו להזכיר את התורה. אז זה גם החילוניות המודרנית, מוסר הנביאים. זה מוצא חן ביניהם. אבל לא שבת קשרות ציצית תפילין. אבל כתוב בנביא שומר שבת. בסדר, כל אחד ישמור שבת, שהוא רוצה. אז הרב קוק יש לו דרוש. אם במחתרת יימצא הגנב. מח זה מם חטא ספרי הנביאים. תרת זה תורה במבטא ליטאי. תרס. עם המח תרס. הוא שם את המח לפני התרס. זה ישו הנוצרי. הוא לקח את המח וזה יותר חשוב מתרס. עם המח תרס יימצא הגנב. אין לו דמים. יש לכם טענות שיוצאינו אותו להורי, אבל הוא עשה מח לפני תרס, אז זה לא... אז זה לא דמים, זה מח תרס. ולכן כתוב שעתידים כל הנביאים להתבטל לעתיד לבוא. לא צריך יותר נביאים, כי כל מה שאמרו הנביאים זה כתוב בתורה. אז מישהו מנצור נביאים? לעורר, לומר, לרחם, להזכיר, לעודד. אבל עתיד לבוא, אני לא צריך. כי אני מקיים תורה כדין, כדין, כדין. אז אני לא צריך ישעיהו שיום יגיד לי, ציון במשפט תיפדה, אבי אמת אוי גוי חותם כבד עוון. זר המרים, בנים השריטים, נעצו, לא, לא צריך. לכן הנביאים בטלים, לא בטלים במובן שניקח את זה ונשים בגניזה. אפשר להשאיר בארון. אבל הלימוד של הנביאים, אני כבר לא צריך אותו. כך מסביר המהר"ל בספר אור חדש, אור חדש פורים, כל הנביאים עתידים להתפלל. מתבטל במגילת אסתר. והרמב״ם ז"ל, זה נראה בפעם הבאה. אבל דיברתי על זה קצת היום, אף על פי שזה לא לפי הסדר. לפי הסדר עוד לא דיברנו על הרמב״ם. למה דיברתי על הרמב״ם? מידת הרחמים, ריחמתי עליכם. טוב, עד כאן.